אין חוכמה, אין תבונה, אין עצה נגד השם. אתה רוצה פרנסה? צריך פרנסה? תכין כלי. זהו, נגמר. חפץ חיים ראה שהוא צריך פרנסה. חיד שהוא פותח חנות. כלומר, ויש לי גם סדרים של הישיבה וכולל וכתיבה. ואני יכול להגדיר לעצמי שעה וחצי, שעתיים ביום לפרנסה. אז הוא פתח את החנות שלו בין 1-3. כל העיר קנתה בין 1-3. מה שעשה בשעתיים אנשים לא עשו בהם. יש זוג מאוד מאוד צדיקים, מאוד ירא שמיים. אבא על אברך, האישה לו, מורה בבית ספר בית יעקב. זוג עובד עם 7-8 ילדים. צריכים הכנסה, השלמת הכנסה. פתחו חנות, אני לא יודע אם יש להם 3 מטר על 3 מטר. פחות ממחסן של הבית, גם בצד של הבית. משהו מאולתר למהדרין. 100 שקל זה הרבה. סליחה על ה... והם גם לא פותחים כל היום, פותחו רק מ8-10 בלילה. זהו. מה שעובר שם בשעתיים האלו, כמו מה שעובר בשכונה שלמה. אין פה עוד יוסף. יכולים 20 משפחות להתפרנס בכבוד גדול מאוד. בכבוד ולא בצמצום, ברווח ולא זה, בנחת ולא בשר. מי שעובד השם, לא צריך הרבה. תמכור צ'ון תהיה עשיר. מי שעובד השם, יהיו לו רעיונות מכיסי הכבוד, זה לא... אחד אחד. גם לזכר אתה מוכל קשר וגם... מוכן ומזומן. איפה אני לוקח אתכם? אני לא נותן לכם רעיונות. אני מוליד בכם במוח תובנה חדשה, מציאות חדשה, דרך, שיטת חשיבה. יש אחד כסיל בבר, יגיד, הרב נתן לי רעיון, אני אעשה ג'ונט, אני אעשיר. הוא לא יצליח, הוא יעני, הוא יהיה תפן, כי הוא לא למד כלום. יש אחד הבין שעבודת השם במרכז, אבל יש גם צורך עמך מרובים, ברוך השם אישה, ו8, 9, 10 ילדים. צריך לעמוד בהתחייבויות, יש משכנתה וכך וכך. הנה חנמי. אתה צריך צינור? השם ביתן ברכה בצינור. אבל מי שמבין את זה, הוא לא ישנה סדרים. עכשיו, זמן תפילה זה זמן תפילה. זמן שיש לו דף יומי זה דף יומי, יש לו שיעור זה שיעור.